זוכרים את התמונות של הילדים הרעבים באפריקה? אלה עם הגוף הכחוש, הבטן הנפוחה? ככה לא נראה הרעב בישראל. ברוכות הבאות לרעב החדש. או בשמו הנוסף, חוסר ביטחון תזונתי. משפחות בישראל נאלצות להסתפק באוכל הזול ביותר, שברוב המקרים הוא גם המזיק ביותר, ונמצאות בסיכון גבוה יותר לסבול מעודף משקל ומחלות. תחשבו על הילד שלכם. אוכל לחם אחיד עם ממרח שוקולד לארוחת בוקר. לארוחת צהריים, לחם אחיד עם ממרח שוקולד. ובערב, לחם אחיד עם ממרח שוקולד. אני אוהבת שוקולד, אבל... 350 מיליון שקל מתקציב המדינה יבטיחו ביטחון תזונתי למשפחות שאין להן. מועמדות, מועמדים לכנסת, תבטיחו ותקיימו.